אני מתעוררת בבוקר בסביבות השעה 6, והדבר הראשון שאני בודקת זה לראות כמה מנויים התווספו לי לערוצי יוטיוב ועוברת על וואטסאפים. אני די איטית בבוקר, ומהרגע שהתעוררתי ועד הרגע שקמתי לוקח לי זמן. אלא אם כן יש לי משהו ממש חשוב ואז אני קמה מהר מהמיטה. אני הולכת לשטוף פנים ולצחצח שיניים. אחר כך אני מחליפה לבגדי ספורט, נועלת נעלי ספורט ואפילו שמה כובע בשביל להיכנס לאווירה, ואני מתחילה באימון בוקר. אני מתכננת לעצמי סדר יום שיהיה לי כמה שיותר מעניין. בשגרה הרגילה בבוקר אני מתאמנת בקאנטרי שמתחת לבית שלי, אבל כרגע בגלל שזה לא ממש אפשרי, אני משתדלת לעשות תרגילים שאפשר לעשות אותם גם בבית עם אביזרי ספורט שיש לי. כמו קפיצות בחבל, סולם קורדינציה, תרגילי מדרגה, תרגילים עם גומיות, סקווטים. בסוף האימון אני משתדלת לשלב גם כמה תנועות מעולם היוגה. אני חולצת את הנעליים ומתחילה בתרגילים. יש ימים שאני עושה רק יוגה בלי תרגילי כוח או סיבולת, בימים כאלו אני אוהבת לצפות בערוצי יוטיוב של מדריכים מחול ולעשות את האימון שלהם. לאחר מכן אני נכנסת להתקלח, לא לפני שבדקתי שהמים מספיק חמים. כשאני יוצאת מהמקלחת אני אוהבת לשטוף את הפנים בסבון פנים. אחרי ששטפתי את הפנים אני מתלבשת בבגדים נוחים כאלו שמצד אחד לא יהיו בגדים מסורבלים שיוצאים איתם, ומצד שני שגם לא יהיה פיג'מה. אני מורחת קרם עיניים, קרם פנים, מתאפרת, מסתרקת בשביל ההרגשה הטובה שלי, ובינתיים בעלי או אני מכינים ארוחת בוקר. אני מתיישבת לאכול את ארוחת הבוקר שלי שכוללת חביתה, או במקרה של היום חביתת בצל, ירקות, אבוקדו ומיץ תפוזים, כל הדברים שאני ממש אוהבת. כשאני מסיימת לאכול אני מתחילה לעבוד. כרגע בגלל המצב אני עורכת את סרטוני היוטיוב מהבית. אחר כך אני מתלבשת בתלבושת נופיקי ומתחילה בצילום סרטון לערוץ שלי לילדים, כדי שיהיה לי עוד תוכן לערוך ולעלות לערוץ. אם אהבתם את הסרטון, אם אתם רוצים לדעת את המשך היום שלי ולראות עוד סרטונים בסגנון הזה כמו שגרת הערב שלי, אשמח שתכתבו לי בתגובות. אם אתם עדיין לא עוקבים אחריי באינסטגרם, אני מזמינה אתכם לעקוב ולראות כל מה שקורה אצלי בזמן אמת. אני אוהבת אתכם מלא מלא. ביי!